למה אנחנו משתעממים? בתהליך התפתחות של יצורים חיים, תהליך שאנחנו קוראים לו אבולוציה, מי שהשתעמם יותר הרוויח יותר וזכה ביתרונות שהועילו לו ולילדיו או לגורים שלו בעתיד. מדוע? מפני שהשעמום גרם למשועממים לחפש דברים חדשים ופתרונות יצירתיים שבסופו של דבר אפשרו להם להתגבר על קשיים ולהתפתח. לדוגמה, מסביר פרופסור רוני פז מהמחלקה לנוירוביולוגיה במכון ויצמן למדע, אבותינו הקדמונים שגרו במערות נפגעו ממחלות שונות, אבל אלה מהם שהשתעממו יצאו לטיולים ומצאו מקומות מסתור חדשים, בריאים וטובים יותר, וכך למעשה המוח שלנו נותן לנו פרס, הרגשה טובה, כתוצאה משועמום, אבל אנחנו יוצאים לגלות דברים חדשים. המדענים עדיין אינם מבינים האם, מתי ואיך המוח עוצר את השעמום כדי שלא נצא להרפתקאות מסוכנות מדי.